להתגעגע באולפנה לקופיקס, דבר ראשון, לחברות ולאווירה המדהימה ששוררת פה בבית ספר. כל האווירה של החברות והכיף פה וזה. האווירה, לצוות, להכל. להפסקות האמת, עם החברות. אני הכי אתגעגע לשלמה וברכה. אני הכי אתגעגע לחברות שלי לראות אותם כל יום. לחממה שרוצחת בקיץ וקודרת בחורף. לאווירה משפחתית. הכי אתגעגע לחנצוצים של ארנון בשיעורי כימיה. אני הכי אתגעגע לכל הבנות המדהימות פה וגם לצוות. אני הכי אתגעגע לקופיקס. אווירה, לכיף, לקבלות שבת. אתגעגע לחברות. ולחברות. לביחד פה. לביחד, לאחדות. לקבלות שבת, לחברות, לאווירה. ממש אתגעגע לצוות המורים וההנהלה שליוו אותנו עד היום. לברוך השומר ולארנון ולוויקי מקופיקס ולחברות שלי ולמורות, ונראה לי שבאופן מפתיע אני אתגעגע לאולפנה. כל מה שבא ויבוא. האולפנה בשבילנו זה בית. בית, משפחה, חברים ואחיות. האולפנה בשבילי היא בית. בית שני. משפחה. הכל. בית, משפחה, חברות. משפחה. היא מקום שכיף לבוא אליה בשביל להכיר חברות וזה. מקום שכיף לי עם חברות. האולפנה בשבילי היא אבא. האולפנה בשבילי היא משפחה. האולפנה בשבילי היא בית שני. משפחה. בית. ואוכל. קופיקס. קופיקס, האולפנה בשבילי היא קופיקס. האולפנה בשבילי היא מקום להבריז ממנו ולהבריז אליו. האולפנה בשבילנו זה חממה. האולפנה בשבילי היא חממה. האולפנה בשבילי היא חממה. האולפנה בשבילי היא חממה. נצח מה שיהיה לנו יד בזה. אני רוצה להגיד תודה להורים שלי שדחפו אותי בבית ספר הזה, דווקא ולא בבתי ספר אחרים. אחרת לא הייתי פה עם רקסי ועם כולם. המשיכו להיות הורים נהדרים, שיהיה להם הרבה נחת מהאחים שלי. בהצלחה שנה הבאה בלעדיי, ואני רוצה להודות להם על שליוו אותי כל השנים האלה. הרבה הצלחה, כל טוב. רק דברים טובים. אמן. קודם כל בריאות, תודה רבה שהבאתם אותי עד הלום. אנחנו מאחלות להורים שלנו שלא יתגעגעו אלינו יותר מדי בשנה הבאה, שיהיה להם כיף ושמח וחיים מאושרים. שיהיה להם נחת ממנו בדרך שאנחנו עושות. להורים שלי מאחלת באמת שיהיה להם רק נחת ממני בעזרת השם. להורים אני מאחלת שבאמת תזכו לראות איך הילדים שלכם שמחים צומחים ופורחים ואיך הולך להם שנה הבאה ותראו כמה הם בנות מדהימות. אני מאחלת להורים שלי שימשיכו לרבות רק נחת ממני ומהאחים שלי. הרבה בריאות, health, הצלחה, success, amen, and yeah, a great life, a great retirement. Mom and Dad, I wish the same for you. בריאות, שמחה, אושר, שיהיו עוד הרבה מסעות לפולין, שאנחנו ממש מודות לו על כל מה שהוא עשה בשבילנו. על כל השנים האלה, 6 שנים ארוכות. שרד אותנו. והוא היה המנהל שלנו כל השנים האלה, רק שתדעו. אני מאחלת שתמשיך ללמד באולפנה המדהימה הזאת. תודה רבה. אני מאחלת לרב מסע פולין מוצלח. המון מסעות פולין. המון, ושהוא ימשיך לנהל פה את האולפנה כראוי. אני מאחלת לרב הצלחה רבה באולפנה וכל המורים אמן. ובקופיקס. מאחלת לו מלא הצלחה בשנים הבאות שיהיו ושימשיך לעשות את מה שהוא עושה. ימשיך לנהל את האולפנה ביד חזקה ובזרוע נטויה. מאחלת לרב פרייזן בריאות ואריכות ימים ושימשיך לנהל את האולפנה. בריאות, הצלחה, נכדים ונינים. שלא ישכח אותנו. כן. אני מאחלת לו הרבה בהצלחה באולפנה בלעדינו. מאחלת לו שיהיה לו הרבה הצלחה ולנהל את האולפנה ובכלל בכל מה שהוא יעשה בהמשך. אודיטוריום גדול. אני מאחלת שימשיך בתפקידו כמו שהוא פעל כל השנים האלה, שבאמת בחיים לא היה דמות שהכרתי שכל כך פעלה ועשתה הכל למען התלמידות. בריאות, הצלחה, והכל. שיצליח בדרך והרבה תלמידים חכמים לתורה. אנחנו מאחלות לרב פרייזן המון בהצלחה בהמשך השנים הבאות, שימשיך ללמד באולפנה רק בריאות, שמחה,
הצלחה בהמשך, מה שהוא לא יעשה. נכון, המון הצלחה, שתמשיך לעזור לכל התלמידות שלך כמו שעזרת לנו, באמת, כאילו, המסע לפולין היה ממש משמעותי איתך אף רייזן אני מאחלת המון בריאות, המון הצלחה, שימשיך ללמד פה, כאילו לחנך פה ולהיות מנהל פה בצביה כמה שיותר, שימשיך להשפיע עם האופי שלו ועם האישיות המיוחדת שלו על האופי של האולפנה, ובאמת שימשיך לעשות טוב. אני מאחלת לרב פרייזן שיהיו לו רק תלמידות קלות ושהוא יהיה המנהל הנצחי של האולפנה. צריך להיות מנהל אולפנה מדהים ותמיד תומך ועוזר ואכפת לו מהתלמידות. ממש מעריכים אותך, תודה רבה.